השנה בנעים לכולם, אני יניב טל, וזה הפרק השני בסדרה של ההיסטוריה של עם ישראל בלאגור מים. בפעם האחרונה דיברנו על איך שעם ישראל יצא לגלות של מאות שנים אחרי המלחמות שלהם עם רומא בארץ ישראל, ושבסופו של דבר הם החליטו לחזור. בסוף המאה ה-19, אלפי יהודים מאירופה לוקחים על עצמם את ההחלטה לעזוב את הבית שלהם ולעלות לארץ. אבל זאת לא אותה הארץ, והם לא אותם היהודים שעזבו אותה לפני כל כך הרבה שנים. ארץ ישראל נשלטה על ידי האימפריה העות'מאנית, שלמעשה הזניחה אותה. אמות המים, בורות המים, הכבישים, התשתיות, וכל מה שבני ישראל בנו לפני מאות שנים, למעשה הוזנח והתקלקל. הרוב המוחלט של מי שגר בארץ היו ערבים מוסלמים. להם היה חסר את הידע, את האמצעים, ואת החופש באמת לתחזק ולתפעל את התשתיות הישנות האלה. אז הם פשוט התקלקלו מהזנחה. אז זה המצב של הארץ באותה תקופה. נשלטת על ידי אימפריה שלא אכפת לה ממנה, מוזנחת, ענייה ומאוד פרימיטיבית. ובזמן שארץ ישראל נשארת מאחור, עם ישראל מתפתח, מתחזק ומתעשר. בסוף המאה ה-19, יהדות מזרח אירופה, שלמעשה כוללת 75% מיהדות העולם, עוברת התפתחות מסחררת. היהודים האלה התחילו ללכת לאוניברסיטאות אירופאיות וללמוד שם טכנולוגיה ומדע אירופאי מתקדם. רוב היהודים האלה חיים תחת השלטון של האימפריה הרוסית, וב-1880 האימפריה הרוסית פותחת בגל אנטישמיות אכזרי שגורם נזק אדיר ליהדות מזרח אירופה, כלומר רוב יהדות העולם. בעקבות גל האנטישמיות הנוראי הזה, מאות אלפי יהודים ממזרח אירופה, מאוקראינה לפולין, לליטא, לבלרוס, מחליטים לעלות על ספינה ולהגר לאמריקה בסוף. רק חלק מאוד קטן מהם החליט לעשות משהו שאז היה נראה משוגע. הם עלו לארץ. ב-31 ביולי 1882, 10 עולים מאוקראינה מקימים את ראשון לציון, למעשה היישוב הציוני הראשון. עכשיו אפשר לחזור לדבר על מים, ובראשון לציון אין מים. היסטורית, תמיד מי שחי במישור החוף פשוט הסתמך על מי תהום, אבל כשחברו בראשון לציון לא מצאו מים. כדי לא למות מצמא, הרשל"צים למעשה היו צריכים לקנות מים מכפרים ערביים באזור, וזה היה יקר. אחרי כמה שבועות התחיל להיגמר לראשון לציון כל הכסף. ופה נכנס לתמונה ג'נטלמן צרפתי בשם אדמונד דה רוטשילד. רוטשילד, בן אצולה היהודית צרפתי מאוד עשיר, רצה להציל את התנועה הציונית למעשה למות מצמא, אז הוא החליט להביא לתוך ארץ ישראל מקצוענים, הרבה כסף ומשהו בשם מקדח בורות. עכשיו, מקדח בורות זה טכנולוגיה די יקרה, אבל הרעיון שלה די פשוט. היא נועדה לחפור באדמה הרבה יותר טוב משאפשר עם עת חפירה או עם הידיים שלך כדי להגיע למי תהום. הנה הדגמה של איך זה בערך פועל. תתארו לכם שזה האזמל שאמור להכות באדמה כדי לחפור בה, וזה הכבל שמחזיק אותה אחורה. להשתמש במים שלי, כך. מושכים אחורה, וכוח הכבידה נותן לה לרדת למטה מהר, להכות באדמה. מושכים אחורה, פשוט מאוד. אדמונד דה רוטשילד והרשל"צים קיוו שמקדח הבורות שרוטשילד הביא יוכל לעזור להם לחפור עמוק יותר מתחת לאדמה ולמצוא מי תהום. וזה לא הלך משהו. אחרי חודשים של עוני, צמא, ייאוש וחפירה ללא סוף, הרשל"צים כבר התחילו לוותר על הפרויקט הזה. ואז, ב-23 בפברואר 1883, ראשון לציון, במקדח הבורות שלה, מצאו מים בעומק של 25 מטר מתחת לאדמה. וזה היה ביג דיל. זה היום שבו ראשון לציון הוכיחה לשאר עם ישראל שכן אפשר לעלות לארץ וגם להשיג מים שיהיה לכולם. זה שינה הכל. ובסוף עוד אלפי יהודים ממזרח אירופה גם הצטרפו לסיפור. אחרי הצלחה בראשון, יישובים יהודים אחרים כמו פתח תקווה, רחובות, חדרה ונס ציונה גם אימצו את מקדח המים וגם מצאו מי תהום שאפשרו להם לאכלס עוד עולים. אחרי חפירות המים המוצלחות במקומות האלה על מישור החוף, התחילו כבר להבין שמתחת למעשה לכל מישור החוף יש הרבה מי תהום. מספיק מי תהום לא סתם בשביל כפר חקלאי כמו ראשון לציון או זיכרון יעקב, אלא אולי אפילו מספיק מים בשביל עיר.
ב-11 באפריל 1909, 66 משפחות יהודיות מיפו מגיעים לחולות ליד העיר ומקימים את תל אביב. אבל הפעם, בניגוד לראשון לציון, המקדח בורות לא מגיע אחרי האנשים, הוא מגיע לפניהם. עוד לפני שמישהו שם בכלל התחיל לבנות בית, הביאו מקדח בורות, חפרו למטה, מצאו מים, אז בנו מגדל מים וצינורות שיצליחו לספק את המים לשאר העיר, ואז התחילו לבנות בתים ולגור שם. זה תכנון אחראי. התכנון האחראי של תל אביב, התשתיות המודרניות שלה, ההשקעה שהיהודים השקיעו בה, והקרבה שלה לים, הפכה אותה לבירה של התנועה הציונית, לא ראשון לציון ולא זיכרון יעקב. 5 שנים אחרי הקמתה ב-1914, תל אביב אכלסה אלפי תושבים. ב-1925 זה היה כבר 24,000. ב-1936 היו 130,000 תל אביבים. העיר העברית הצעירה הייתה כל כך מוצלחת ועשירה עד שהקימו כפרים ומושבות לידה כדי להשתתף בשגשוג שלה. רמת גן, גבעתיים, רמת השרון, בני ברק, הרצליה ובת ים צצו ליד תל אביב, וגם הם שרדו על מי התהום שמתחת לאדמה שלהם. וככה, עד אמצע שנות ה-40, בזמן ששאר יהדות העולם או נרצחת באירופה, או באמריקה, או חיה במדינות ערב, יהדות ארץ ישראל מקימו גוש מטרופוליני גדול, שהיום אנחנו קוראים לו גוש דן, שממש רק כמה שנים אחרי זה יהיה הלב של המאמץ של עם ישראל לעצמאות, אחרי כמעט 2,000 שנה של גלות וסבל. ב-29 בנובמבר 1947, אחרי שהאומות המאוחדות מצביעות להקים מדינה אחת יהודית ומדינה אחת ערבית בארץ ישראל, היהודים והערבים מתחילים להילחץ. שניהם יודעים שעומדת לפרוץ מלחמה ביניהם בקרוב, והם כבר מתחילים לתקוף אחד את השני. בחודשים הראשונים של 1948, המחתרות היהודיות, בעיקר ההגנה, האצ"ל והלח"י, נלחמות בכל מיני מחתרות ערביות שבאזור. וב-14 במאי 1948, היהודים מכריזים עצמאות כמדינת ישראל, ויום אחרי זה פורצת באמת מלחמת העצמאות שלהם. ועכשיו שמתחילה מלחמת העצמאות, זה הזמן המושלם לדבר על מים. ההבדל בין מדינה ששותה מים נקיים למדינה ששותה מים לא נקיים הוא קיצוני לגמרי. והדוגמה הכי טובה לזה זה ההבדלים בין ישראל לבין מצרים במלחמה הזאת. שמצרים הייתה המדינה הכי חזקה שנלחמה נגד ישראל. המצרים למשך אלפי שנים שתו ממי נהר הנילוס. כאילו לא ישר מהנהר, כי זה חיידקים, זה מגעיל. אז הם לקחו למעשה סירים מחימר, והיו אוספים את המים מהנילוס איתם, ודרך חורים קטנים, כאילו מיקרוסקופים, בתוך החימר היה יוצא מים כביכול נקיים, ומזה הם היו שותים. השיטה הזאת של לאגור מים, שמצרים עדיין השתמשה בה ב-1948, הייתה מאוד בעייתית, בעיקר בגלל טפיל אחד שקוראים לו בלהרציה. אני אחסוך מכם את הרשימה של מה בלהרציה עושה לגוף, כי זה האמת היא די נוראי, אבל לרוב המוחלט של המצרים היה את הטפיל הזה בגוף שלהם, וזה השפיע על היכולת של כל האוכלוסייה שלהם לנהל מלחמה. סתם בשביל להסביר כמה טרגדי זה היה, בתחילת המלחמה היו 19 מיליון מצרים, והצבא שלהם הצליח לגייס רק 30,000 איש לקראת המלחמה עם ישראל. 30,000 מתוך 19 מיליון. למה? בגלל שהבלהרציה גרמה כל כך הרבה נזק ושאבה כל כך הרבה ברזל מהגוף של המצרים ממוצע, שהוא לא היה כשיר פיזית להיות חייל. מצרים הייתה מדינה של אנשים חצי נכים. אפילו אלה שכן היו טכנית כשירים ללחימה וכן שלחו אותם לארץ, גם סבלו מהטפיל הזה. הם פשוט היו יותר מסוגלים להילחם מאשר שאר האוכלוסייה. והחבר'ה האלה שכן שלחו אותם לארץ, היו משמעותית פחות חזקים מהחיילים היהודים. בואו נשווה אותם ליהודים. ה-650,000 יהודים שחיו בארץ בתחילת המלחמה, היו בריאים וחזקים מספיק כדי, האמת היא, לגייס מעצמם 100,000 חיילים, שזה פסיכי ורק אפשרי אם יש לך אוכלוסייה בריאה. והחיילים האלה היו משמעותית יותר חזקים מהמצרים, בגלל למעשה שהם שתו מים נקיים ולא היו להם טפילים שהרסו להם את הגוף. החייל המצרי, בגלל טפיל הבלהרציה, היה חלש יותר, נמוך יותר ומסוגל לבצע פחות מאמץ פיזי מאשר חייל היהודי הממוצע. בקרבות נגד המצרים בכפר דרום, אשדוד ובאר שבע, החיילים היהודים החזקים פשוט פירקו את המצרים.
במבצע חורב בדצמבר 1948 היהודים תמרנו לתוך מדבר סיני, ומשם חסמו את הכביש שממנו הצבא המצרי קיבל אספקה ממצרים. מבצע כזה אגרסיבי ומהר היה אפשרי רק עם צבא שהחיילים שלו מסוגלים להתמודד עם המהירות ועם ההתמשכות שלו. המצרים לא היו מסוגלים לחלום על מבצע כזה עם החיילים החולים שלהם. אחרי המבצע הדרמטי והמאוד מוצלח הזה, בריטניה ואמריקה נלחצו מהרעיון שהיהודים יכבשו את סיני ואפילו את תעלת סואץ ולגרום בעיות גיאופוליטיות בכל העולם הערבי. אז הם הכריחו גם את ישראל וגם את מצרים סוף סוף לחתום הפסקת אש. בזאת היהודים הביסו את המדינה הכי חזקה שעמדה נגדם, ושאר המדינות, עיראק, ירדן, סוריה ולבנון, בסוף גם הסכימו להפסקת אש. ובזאת היהודים ניצחו את מלחמת העצמאות שלהם. כל הסיפור הזה לא היה אפשרי אם היהודים לא היו אחראים לגבי אגירת המים שלהם. אם הם סתם היו מתעצלים ושותים מים חצי מסוננים מהירקון, מהקישון או מהסורק, שזה מה שהמצרים עשו עם הנילוס, הם היו כולם חולים, חלשים ופשוט מתים. המצרים לעומת זאת, שעדיין שתו מים בקושי מסוננים מנהר הנילוס, לא השקיעו במים, וכל המדינה שלהם הייתה חלשה מדי בשביל לנצח את ישראל. אם המצרים כן היו משקיעים בתשתיות המים שלהם, וכן היו מסוגלים לגייס אפילו 500,000 חיילים, הם היו בקלות משמידים את ישראל תוך שבוע ומנצחים את המלחמה. זה ההבדל בין אחריות לבין הזנחה. מדינת ישראל, אחרי הניצחון האגדי שלה במלחמה, כן הסיקה את הלקחים הנכונים מהמלחמה. וכמדינה עצמאית, היא וידאה להיות מאוד אחראית לגבי תשתיות המים שלה.